שכל החוכמות שלהם יכולים לקבץ אותם ולא יהיה מהם רק שעה אחת. אף על פי שכל חוכמה וחוכמה נלקחת מיום אחר כפי הבריאה שלה באותו יום, כי כל החוכמות הללו הן מרכבות, אבל כן החוכמה נלקחת מאותו יום וכו', אף על פי כן יכולים על ידי חוכמה לקבץ את כל אלו החוכמות בשעה אחת, אבל אני חכם כמו יום שלם. מה הכוונה? הוא אומר להם, אני יכול לקחת את כל החוכמות שלכם, נגיד ניקח את החוכמה, איך נוציאים לדוגמה, נגיד בוא ניקח את החוכמות של המתכות, של המצאת חומרי גלם. אחד אמר, אני המצאתי איך ממציאים ברזל, אני איך ממציאים כסף, איך ממציאים נחושת, איך ממציאים זהב, כן? אבל את כל החוכמה הזאת אפשר לסכם בנוסחה שלפי הממציאים מתכות. זאת אומרת, יש נוסחה כללית, מה שנקרא, הנוסחה הכללית, נוסחה שאומרת, תכניס ככה, יצא ככה, ובנוסחה הזאת כלול, זאת אומרת, אפשר לתת חוק פיזיקלי אחד, שכולל בתוכו את כל ארבע חוכמות האלה, את כל החמש חוכמות האלה. זה נקרא שיכולים על ידי חוכמה לקבץ את כל אלו החוכמות בשעה אחת. זאת אומרת, הוא אומר, אני יכול לקחת את כל החוכמות שלכם ולסכם אותם בנוסחה אחת, שתיכנס בגודל שלה, כאילו מבחינה פרופורציונלית, זה כמו שעה. אבל אני חכם כמו יום שלם. זאת אומרת, ניקח את כל החוכמות שלכם, נסכם אותם, זה ימלא לנו גודל של שעה, יחידת שעה. דיינו משהו קטן, אבל אני חכם כמו יום שלם, כי לי יש הרבה נוסחאות כלליות. זאת אומרת, אתם יש לכם נוסחאות חיצוניות, כי מי שיש לו את הנוסחה הכללית הפנימית בפיזיקה, אני מי שיש לך את הנוסחה הכללית, אתה לא מתגאה בכך שאתה יודע להמציא את זה ואת זה, כי יש לך את הנוסחה שמוציאה את החוכמות האלה, כן? אם יש לך את החוק שלפיו עובדים החוקים, אז אתה נמצא לפני רמת החוקים, אתה נמצא בחוק שלפני. אז הוא אומר, אני יכול על ידי חוכמה לקבץ את כל אלו החוכמות בשעה אחת. למה? מה כתוב לפני כן? כי כל החוכמות הן הרכבות. מה זאת אומרת הרכבות? לוקחים כל מיני, נגיד דוגמה, יש את הנוסחה הכללית של בפיזיקה, זה נוסחה כללית, אז מתחילים להרכיב. ואז ביטוי מסוים של הפונקציה עושה ככה, ביטוי אחר עושה ככה, ביטוי אחר של החוק עושה ככה, ביטוי אחר עושה ככה. עכשיו, החוכמות שלהם רק הרכבות, אתה רק מרכיב דברים על נוסחה אחת. אבל על ידי החוכמה, אתה יכול לקבץ את החוכמות האלה לשעה אחת. אומר להם, אבל אני חכם כמו יום שלם. ופה רבי נחמן הוסיף עוד דבר לפני כן, הוא אמר שכל חוכמה נלקחת מיום אחר, ואף על פי כן יכולים לקבץ את זה לשעה. כן? יש פה איזה משהו בהיררכיה של החוכמות. יש פה איזו שאלה וזו תשובה פנימית שזה לא כל כך רלוונטי לעניין. הפואנטה היא שכל החוכמות שלהם זה הרכבות, זאת אומרת זה ביטויים שונים של חוקים, של חוקיות כללית, והוא אומר להם, ולכן את כל החוכמות שלכם, כל החוכמות שלהם יכולים לקבץ אותם, אבל הם רק שעה אחת. זאת אומרת, הוא אומר להם, את כל החוכמות שלכם אני יכול לתת איזו נוסחה אחת, שזה מסכם את כל החוכמה שלכם. אני אתן את החוק שכל החוכמות שלכם הם מקרים פרטיים וביטויים של החוק שאותו אני אתן. אבל אני חכם כמו יום שלם. מה זאת אומרת אני חכם כמו יום שלם? הכוונה היא, אני יש לי הרבה חוקים כאלה. יש לי, אם נגיד כל החוכמות שלכם זה חוק אחד, שעה אחת, אז אני פי 24, אני יום שלם. ניקח את כל החוכמות, נסכם אותם לחוק אחד, כמו בפיזיקה שיש חוק אחד, נגיד בתורת הנפש יש חוק אחד, כן, לא מכירים אותו עדיין, אבל יש חוק אחד, בכל נושא בעולם יש חוק, בתורת הכלכלה יש חוק אחד, בכל נושא בנושא בעולם יש חוק אחד. אז הוא אומר להם, אני אקח את כל החוכמות, את כל המצאות שלכם, ואני ארכז אותם לחוק אחד. הוא אומר להם, ואז, ביחס אליכם, אני כפול 24. למה כפול 24? כי אתם שעה ואני יום. כל זה יתפאר, אני חכם כמו יום שלם. זאת אומרת, כי אם כל החוכמה שלכם היא שעה, אז אני חכם כמו יום שלם. כל זה יתבהר אותו החכם האחרון הנ"ל. ואז הכבד פה שישב שם בחבורה הזאת, שאל אותו את החכם הזה, אמר לו, כמו איזה יום? אמרת, היינו, כמו איזה יום אתה חכם? אמרת שהם חכמים כמו שעה. את כל החוכמה שלהם נכניס לשעה, ואתה חכם כמו יום. זאת אומרת, שאתה חכם הרבה יותר מהם. אבל כמו איזה יום אתה חכם?
ענה ואמר, אז החכם הזה שאמר שהוא חכם כמו יום, אמר להם, תדעו לכם, הכבד פה הזה, שעכשיו שאל אותי, כמו איזה יום אני חכם, הוא חכם ממני, הוא יותר חכם ממני. מאחר ששואל כמו איזה יום, אבל הוא אומר להם, אותו אחד ששאל, הכבד פה ששאל אותי, לפי איזה יום אני חכם, הוא יותר חכם ממני. ותכף יוסבר למה. אבל כמו איזה יום שתרצו אני חכם. זאת אומרת, מה הכבד פה? הכבד פה שאל את החכם הזה. החכם הזה אמר, אני חכם כמו יום שלם. אז הוא אומר לו, כמו איזה יום? אז הכבד פה שואל את החכם הזה, רגע, כמו איזה יום אתה חכם? אז הוא אומר לו, אני חכם כמו... אז קודם כל הוא אמר להם, תקשיב, הוא יותר חכם ממני. הוא שאל, זה שחכם שאל, כמו איזה יום אני חכם, הוא יותר חכם ממני. ותכף גם יוסבר למה הסיפור, יש פה סיפור רציני על העניין הזה. הוא אומר, אבל שתדעו לכם שאני חכם כמו כל יום. כל יום שתרצו, אני חכם. רבי נחמן אומר, אז תהיינו, הוא שאל אותו, לפי איזה יום אתה חכם? הוא אומר, אני חכם כל הימים. זאת אומרת, יש לי את כל הנוסחאות הכלליות של כל הדברים שבעולם. זאת אומרת, השדים ממציאים, משומחים את עצמם. בא אחד אומר, תקשיבו, לי יש את הנוסחה הכללית שלכם, של כל המצאות שלכם, יש לי את הנוסחה הכללית, והרבה יותר מכם. אתם כמו שעה, אני כמו יום. כל החוכמות זה בשעה, ואני כמו יום. בא כבד הפעם, אומר, רגע, כמו איזה יום? אז הוא אומר, ואז הוא אומר, ואז הוא נותן לו כבר את התשובה, אומר לו, אני חכם כמו כל הימים. זאת אומרת, יש לי את כל הנוסחות הכלליות של כל הנושאים בעולם. את כל הנוסחות הכלליות של כל הנושאים בעולם. זאת אומרת, אני אקח את כל הנושאים בעולם, את כל התחומים, ויש לו את הנוסחות הכלליות של כל הנושאים בעולם. אבל אף על פי כן, אתה הכבד פה יותר חכם ממני. רבי נחמן אומר, ואתה יקשה. זאת אומרת, מפני מה זה ששואל כמו איזה יום הוא חכם יותר ממנו? מאחר שהוא חכם כמו איזה יום שירצה. זאת אומרת, מאחר שהחכם ששיבח את עצמו שהוא חכם כמו יום, הוא בעצם חכם כמו כל יום שירצה. דיין הוא אומר לו, אני מכיר את כל הנוסחות הכלליות של כל הנושאים בעולם. כל הנוסחות הכלליות של כל הנושאים בעולם. אז למה הכבד פה הזה עכשיו אמרת שהוא יותר חכם ממך? למה הוא יותר חכם ממך? אך יש מעשה שלמה. רבי נחמן אומר, יש בזה סיפור שלם שיסופר. כי זה האיש חסד האמת. הוא באמת איש גדול מאוד. יש איש שקוראים איש חסד האמת. כן, עכשיו מה זה איש חסד האמת? זה לא מישהו. איש חסד האמת, הכוונה שכל מסוים, פרספקטיבה מסוימת שמסתכלים על המציאות. מה זה נקרא חסד אמת? כן, חסד אמת. מה זה נקרא חסד אמת? חסד אמת פירושו חסד שלא על מנת לקבל ממך שום דבר. זאת אומרת שהוא אין לפניו שום דבר, שהוא כאילו חסד אמת. עכשיו, מהו חסד האמת? איפה יש לנו בעולם חסד האמת? לצורך הדיון, נגיד, איש חסד האמת זה אלוהים, לצורך העניין. עכשיו, למה? למה זה חסד האמת? כי מה הדבר היחיד בעולם שהוא חסד אמת? בריאת העולם, יצירת העולם היא חסד של אמת. למה? כי בבריאת העולם לא הייתה התארות הדילטטה. בבריאת העולם לא היה שום השתדלות. זה לא שמישהו השתדל ואומר, את יודעת, בזכותי. כמו הדתיים, אם יבוא משיח, גידו זה בזכותנו. אם קורה לדבר הרום, זה בגלל העבירות. הם תמיד לוקחים קרדיט, כן? או בן אדם עובד, מרוויח כסף, אומר זה בזכותי, בזכות זה שעבדתי. אבל מה הדבר היחיד שאף אחד בעולם לא יכול לקחת עליו קרדיט? על זה שהעולם נוצר, על זה שקם העולם, אף אחד לא יכול לקחת על זה קרדיט. רבי נחמן אומר, זה נקרא חסד אמת. חסד שלא היה לפניו שום השתדלות, זה נקרא חסד אמת. תכף הוא אומר את זה בליקוטי מורן בחלק ב', הוא אומר, אם היה שופע עלינו חסדו, לא היינו צריכים לעשות שום השתדלות. כי כמו שבריאת עולם הייתה ללא השתדלות, אלא הייתה חסד של אמת. כי זה האיש חסד האמת, הוא באמת איש גדול. עכשיו, מה זה חסד האמת? פה זה ידובר על הפרספקטיבה של הזמן. היווצרות הזמן היא חסד של אמת. זה שיהיה זמן, זה שהעולם קיים, זה שהזמן קיים, זה בעצם חסד של אמת. כי לא היה עוד שום אירוע שיגרום לדבר הזה לקרות. לכן זה חסד של אמת. והוא, היינו הכבד פה,
הולך ומקבץ את כל החסדים של אמת ומביא אותם על זה האיש חסד של אמת. זאת אומרת, הכבד פה, מה תפקידו בכוח? ברמה העולמית, הוא לוקח את, את החסדים של האמת ומביא אותם לאיש חסד האמת. עכשיו, מה איש חסד האמת עושה איתם? ועיקר התהוות הזמן, כי הזמן בעצמו הוא נברא. שימו לב רק למשהו מאוד מעניין בניסוח. יש התהוות הזמן ויש הזמן בעצמו הוא נברא. נברא זה בעבר, לפני ואחרי, התהוות זה כרגע. ההתהוות של הזמן כרגע הוא חסד של אמת. אבל רבי נחמן, כי בעצם, כי מצד האמת, אלוהים זה מה שמהווה את הזמן, זה לא מה שברא את הזמן. כאשר אתה אומר שמישהו ברא את הזמן, אתה כאילו אומר את זה בתוך פרספקטיבה, אתה כאילו אומר שיש לפני ואחרי. רק לפני היה ככה ועכשיו יש ככה, אבל כביכול אתה מפריד את הבורא מהבריאה. אתה כאילו יוצר לפני הבריאה, ועכשיו יש, כאילו אתה אומר, ברגע שאתה אומר שהזמן נברא, אתה בעצם אומר שהזמן הוא ישות עצמאית שקיימת בזכות עצמה. אבל ברגע שאתה אומר התהוות הזמן, התהוות הזמן פירושו שמשהו מהווה את הזמן כרגע. ורבי נחמן כותב, ועיקר התהוות הזמן הוא על ידי החסדים של אמת. זאת אומרת, למה יש זמן? למה הזמן שקיים? למה המקום קיים? למה העולם קיים? זמן פירושו כל מה שקיים. שימו לב שכל החוכמות שבעולם הן גם נקראות זמנים. למה? כי הן בעצם קיימות בתוך הזמן. בתוך הזמן במקום יש לנו את כל החוכמות. ובעצם הוא השתבח שהוא חכם כמו יום שלם. אבל עקבת פה, וזה עקבת פה, הוא הולך ומקבץ את כל החסדים של אמת והביא אותם אל זה, ומביא אותם אל זה איש חסד האמת הנ"ל. זאת אומרת, עקבת פה לוקח את כל החסדים של אמת, תכף נסביר מה זה אומר, לוקח את כל החסדים של אמת, והוא מביא אותם אל האיש חסד האמת, שבזכות זה הוא מהווה את הזמן, ובזכות זה מתהווים כל החוכמות, ובזכות זה מתהווה כל השכל. ואז במילה זה אומר שהאיש כבד פה הוא בעצם יותר גדול מכל החכמים כולם.